כן, בגלל החטא הזה. כן, תריע. אז זאת בדיוק העבודה שלנו, ואת זה חשוב שנבין. זה עיקר העבודה שלנו. כי אם אדם כבר, זה יתלבש לו במוח באותיות של מחשבה, סתם דוגמה, יש לו חנות לבדים, כן? ואיזה בד אחד קודם נפל לו על הרצפה, גליל, וקיבל כתם. אז הוא מראה לקליינט כל הזמן את הבד מהצד הקדמי, לא מהצד האחורי. מה זה נעשה סתם? זה נעשה במחשבה תחילה. כי זה כבר עלה והתלבש מהלב אל המוח, כי הוא עכשיו רוצה להרוויח כסף, אז הוא מוכן למכור לשני בד עם כתם. מה שאתה אומר המוח זה ביצוע בעצם, הוא הפועל היוצא. אבל אם היה עולה לו ההפך, היה עולה לו ככה, היה עולה לו מחשבה, אני עכשיו הולך למכור בד פגוע לקליינט. ואז הוא היה עוצר את זה, רגע, מה אתה מדבר בכלל? יש פה השם יתברך בעולם. אפשר למכור בד פגוע לקליינט. אם אתה מראה לו, אם הוא רוצה לקנות את זה, כן? בימינו מוכרים לך ג'ינס קרוע, אז מה אתה עושה? בימינו אולי יחשבו שזה פיקאסו, ישלמו לו יותר, אבל הקפה שנשפך על זה, אבל זה... אתה אומר גרוע? אבל צריך להראות לו את זה. יש תמונה של פיקאסו בארמון של השאה באיראן. אתה יודע כמה התמונה הזאת שווה? $100 מיליון. תן לנכדים שלי צבעים, ייתן לך משהו יותר יפה. קשקשו שם, יצא יותר יפה. ביירים לא מתים, רק צופים. אבסטרקטי. ביירים לא מתים. כן, אתה מבין? $100 מיליון על איזה קשקוש, בגלל שקראו לו פיקאסו. ופיקאסו בחייו לא היה לו מה לאכול. לא היה לו... תעזור לו בחיים שלו, תקנה את זה ב$50 מיליון. לא היה לו מה לאכול, לא היה לו איך שלם למכולת. מה זה עוזר לו? 700 שנה אחרי שהוא מת, קונים ב$100 מיליון תמונה שלו. זה אומרים, הקדוש ברוך הוא נותן גוזים למי שיש שיניים. אז הנקודה פה היא שאדם צריך תמיד לעשות חשבון, חוכמה בינה ודעת, מה הולך פה. אם הפרנסה היא מהקדוש ברוך הוא, אז מה, אני עוזר לקדוש ברוך הוא לתת לי פרנסה בזה שאני מרמה את היהודי? תגיד לו, אדוני, הנה פיקאסו, נשפך על זה קפה, אתה רוצה? אם הוא רוצה, אני יודע מה. לבת שלי בגן יש ילד, קוראים לו פיקאסו. באמת? שם מלאכת. מסכן. משפחה או שם פרטי? לא, פרטי שלו. מסכן. הוא יודע לצייר או לשיר? לא, זה על שם האוטו. הוא בן שנה וחצי. יש רנו פיקאסו. כן? כן. ראיתי על הכביש. רנו פיקאסו. אז אם הבן אדם עושה חשבון, אם בן אדם עושה חשבון, אני עכשיו הולך לרמות, והקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני ארמה. חוכמה בינה ודעת של הקדושה עוצר את החוכמה בינה ודעת של הלעומת זה. אתם יודעים שיש 4 דברים שזה ירג ובל יעבור: שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה. זאת אומרת, אם אומרים למישהו תהרוג אותו שיורים בך, אז... 3 דברים. 3. אז נהרגים ולא הורגים. ואם אומרים לו תתחתן עם אמא שלך או שהורגים אותך, אז הורגים, לא עוברים. העבודה זרה אומרים לו תשתחווה לזה, לא שהורגים אותך, הורגים. אתם יודעים שרבי מאיר בעל הנס אומר שיש 4 דברים. מכנה שם רע לחברו. לא, גזל. לפי רבי מאיר לא התקבל הלכה ככה, אבל אם היה הלכה כמו רבי מאיר, לגזול מהחבר זה ייהרג ובל יעבור. אספר לכם מילתא דבדיחותא, שמעתי אתמול דווקא בדיחה טובה. אז הרי אסור לשתות יין נסך, יין שגוי ייצר או נגע בו. נכון שגם יהודי שהוא חלל שבת נוגע זה לא? כן. לא, אבל אתה צריך לקנות יין מבושל. כתוב מבושל מאחורה.
אז פריץ אחד שואל את המושקה שלו, את רגע, מי היהודי שחילק שלו. שבת במזיד, נכון? אתה שואל שאלה טובה, כי מי שתינוק שנשבע, יש שם מתירים? אבל לא, נגיד אם זה בטעות מחמיר. זזתי נגיד, חיביתי לא, את זה בטח שאתה זה בכלל לא נחשב. זה לא נחשב, שותים את היין שלך, אל תדע. בקיצור, הפריץ שואל את המושקה, מושקה, איך היין הזה? שהפריץ ייצר. אז הוא אומר לו, אתה יודע, זה אסור לי לשתות את זה על פי התורה שלנו, אבל יש מצבים של פיקוח נפש שמותר. אז הפריץ מוציא אקדח, חווה לו לראש, אומר לו, נו, תשתה או שאני יורה בך. אז שותה, ואז הפריץ שואל אותו, איך היין? לא, משהו, אתה יכול לכוון עליי עוד פעם? כן. עם מושקי הזה יצא, זה היה, הפסקה שלה זה היה בגלון. מושקי אחר היה חייב כסף לפריץ אחר. אחרי הרבה זמן שלא שילם לו, הפריץ היו תופסים את היהודי ואת המשפחה שלו, את הילדים שלו, וזורקים אותו לתוך בור, בלי לתת להם לאכול, אולי איזה לחם יבש עם קצת מים. היהודים היו פודים, ואם לא היו פודים, היו מתים שם בפנים. אז מושקי אחד לא שילם לפריץ. והוא ידע שעכשיו יבואו השלוחים של הפריץ. אז הוא שם את הכל על העגלה, וזה התחיל לצאת מהעיר. אז הפריץ עוצר אותו, מושקי, איפה אתה הולך? אתה חייב לי כסף. הוא אומר לו, לא, יש לנו היום חג. הוא אומר לו, איזה חג? לא שמעתי משאר היהודים שיש חג. הוא אומר, יום פדותנו. הוא אומר לו, יום פדותנו? לא שמעתי אף פעם שליהודים יש כזה דבר. טוב, הוא אומר לו, טוב, לך. הוא הולך. הפריץ היה ככה, לא נראה לו שיש חג, ולא נראה בעיירה שיש חג שם. אז הוא יוצר איזה יהודי, אומר לו, איזה חג יש לכם היום? הוא אומר לו, מה הפריץ רוצה לדעת? הוא אומר לו, מושקה יצא בעיירה עם כל המשפחה, הוא אמר שיש לכם חג היום. הוא אמר, איזה חג הוא אמר? הוא אמר, יום פדותנו. היהודי אומר לו, לא, זה אצל כל אחד ביום אחר. בסדר. אז איפה הייתה התאווה? התאווה והחמדה הייתה בכוח החוכמה ובשכל שלו. כי אדם יודע, מהניסיון שלו לפני זה, שפיצה זה טעים לו. פיצה זה טעים לו. או בשר זה טעים לו, תלוי מה הוא רוצה עכשיו לאכול. פיצה, בשר, תלוי. אז זה כבר בכוח השכל שלו. זה כבר בכוח חוכמתו ושכלו וידיעתו. מה כתוב פה? חוכמתו, שכלו, ידיעתו. חוכמתו זה חוכמה, שכלו זה בינה, וידיעתו זה דעת. מה ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת? מה זה חוכמה? מה זה בינה? מה זה דעת? חוכמה זה הנקודה העמוקה, נקודה שהאות שמסמלת אותה בשם השם זה יוד. זה החוכמה העמוקה שבה כלול הכל. אבל להבין את זה במילים פשוטות, זה כמו ארכיטקט. אתה אומר לו, תכין לי תחנת משטרה. אז עוד לפני שהוא עושה פס אחד על הדף, הוא כבר מצויר לו שפה חניה לניידות, פה יש תא מעצר, פה יש חדר מפקד, פה יש זה. עכשיו תגיד לו, תבנה לי בית רפואה, אז זה כבר משהו אחר לגמרי. המחשבה תחילה כאילו. זה עוד לפני המחשבה, זה הכל מרוכז בתוך נקודה. הכל הבית חולים מרוכז בתוך נקודה. מה זה הבינה? בינה זה הבנה, הרחבה, בינה, להבין. אז זה כבר הסרטוט. אז על הסרטוט כתוב, פה יהיה מפסק, פה יהיה שקע, פה יהיה גזים רפואיים, פה יהיה וקום. זאת אומרת, הבינה זה ההרחבה, זה ההי השנייה של שם השם, י' ק', אז הי' זה החוכמה, ההי זה הבינה.
ומה זה הדעת? הדעת זה הקבלן. הקבלן מקבל את התוכנית, ואז הוא מתחיל לבנות. אתם יודעים שהיה קבלן, היה ארכיטקט אחד שתכנן בניין בניו יורק רב קומות, וכשגמרו אותו הוא עלה למעלה וקפץ למטה. למה? למה? כי הוא שכח לתכנן מעלית. כשבונים את 100 קומות בלי מעלית. כשבונים, אז המעליות הן חיצוניות לפועלים. אין מעליות פנימיות. זה הכל מבחוץ עולים, מנופים, זה מעליות. וכשנגמר הבניין, איך האזרחים עולים? מה זה בסוף בבניין הזה? צריך להתקין. מעלית חיצונית. בסדר, אתה מבין כמה שזה עולה דבר כזה? חוץ מזה צריך חישוב, ודאי. וצריך... אז כתוב אישה בינתה יתרה, אבל דעתה קלה. באישה יש בינה יתרה, למה? כי האישה יותר קרובה לעולם הזה, יותר גשמי, בחומרי. אז לכן ההבנה שלה יותר עמוקה. אז רגע, אני רוצה להבין פה משהו רע. למדתי פה משהו יפה, דבר מדבר דבר למד פה. שזה מה שאתה אומר. כתוב, אל תרבה שיחה עם האישה. מה שאני מבין, כרגע אמרת שזה בא מהלב, ואז בעצם הנקודה שבין הלב למוח, כמו שאתה אומר, זה בעצם מתחיל החוכמה פה. לא, החוכמה בינה, כן, אבל בעצם החוכמה מתחיל, לפני שאתה מתחיל לצייר את התאוות שלך וכל זה, אתה מתחיל עם החוכמה, זה הנקודה, אתה לא יצרת. עכשיו האישה יש את הבינה היתרה, היא רואה את זה בצורה גשמית, בגלל זה דעתה קלה. עכשיו אם אתה הרבה שיחה איתה, אתה הולך בעצם לצד הגשמי, צודק לא צדקי. בצד רוחני לא רואים מה שרואים, בצד הגשמי לא רואים מה שבצד הרוחני, ואז זה גרוע מאוד. בגלל זה אפשר להגיד שאל תרבה שיחה מהאישה, זה יכול לבלבל אותך, משהו כזה, נכון? זה גם נכון, רק הנקודה היא פשוטה. כבר דיברנו מזה שפעם אחת כתוב, למה שמעת בקול חווה? קיבל עונש, כל העולם קיבל עונש על זה. ופעם שנייה כתוב, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. אז דיברנו מזה. איך אנחנו עושים את ההבחנה, מתי כן שומעים בקולה, מתי לא. כל מה שקשור לגשמיות, לשמוע לה. זאת אומרת, איפה נגור, איפה זה, מה לקנות לבית. אם יש לך כסף? לא, לקניון לא, כי שם לא כל כך צנוע. עדיף שתסתכל על אשתך ולא על... אז זה באמת מה שצריך, זה גם הרב יגן אמר. הרב יגן אמר, אישה בבית לבושה איזה סמרטוטים וזה, יוצאת החוצה כל צבעי טמבו. זה הפוך צריך להיות. הבעל שלה בבית, זה וציא החוצה תלבשי איזה סק או משהו. נכון מאוד. בבוקר אתה רואה אותם, בקסלאץ' עם המקה וכל הזה. זה שהבעל מרשה לאישה לצאת ככה מהבית. אני לפעמים רואה אישה ברחוב, אני שואל את עצמי, אם טבעת איפה, אני שואל את עצמי, מה בעלה ראה איך יצאה מהבית אשתו היום? שאל שאלה אחרת. אם זה מעניין אותו. שאל שאלה אחרת. אני בא מדי פעם בחוץ, ששיגיד עכשיו, בלר צריך, עכשיו תקבל אותו ספוסר סוס ספונג'ה, הוא בא מהעבודה, רואה, האישה, היופי, מה יש באישה? כתוב שלושה דברים הכי מדעתו שלו, ואחד מזה אישה. שמה, אתה בא הביתה, רואה שאין סמרטוט, אתה נכנס לדיכאון. באמת או לא? לא לדיכאון, אבל... לא, זה... היא בא לך עם הטרנינג הזה, לא יודע, אתה יודע, כמו סמרטוט הזה, זה מרגיז. טיפש הגבר שנשבר מאישה. על מה אתה צריך את זה? יש פה את האמיתי. לא, הילדים ששמו, וכל פעם שיש, אני אומר בלב, שיהיו בריאים, יהיה להם טוב. אז אני רוצה שיהיה להם טוב לבשר. זה כל הארץ, לברך אותם, מה יש? פה בתל אביב קצת הרגישו את זה, לחיים שם את זה כל יום. זקנים. ומה יש להם? 15 שניות? וזה כלום, בבטמנים בכלל. תגיד לי, בינינו, אם עכשיו היית גר קרוב לגבול, נגמר המבצע, אתה חוזר הבית? איפה? הארץ את היישובים הקרובים לגדר. גבעה 10. נו. אתה חושב שהייתי חוזר הבית? מת נתניהו אני חוזר הבית. יש להם בתל אביב באוהל. יחזרו לי מתחת לבית וזה אלוהים יעזור. מה, בגוש קטיף הם לא הרגישו את זה יום יום והם חזרו הביתה. בגוש קטיף הם... תדע לך שכל השנים הם חזרו הביתה, רק... התושבים אמרו ששומעים שחופרים להם מתחת לברטים. כן, הם אמרו. יהיה כזאת ועדת חקירה עוד מעט שכל זה ייגמר, אתה תראה. זה בקריית שמונה גם עכשיו. זה... גם בצפון. גם בצפון יש.
אני לא חשוב דבר. צריך לעשות כמו שהרבי אמר. מי אמר לי? כמו שיבשון אמר לי. הרבי אמר, איך אמרת לי? אתה אמרת לי את זה. למחוק. מישהו נתן לי רעיון טוב היום. נכון. זה הרבי אמר. להכניס גז לתוך המנהרות האלה ולסתום משני נכון, הצדדים, לא לבדוק אם יש מישהו נכון, שם. תקלון. לא לבדוק, זהו. למה לא עושים את זה? לא עושים את זה כי יש אמריקה, יש רוסיה. אתה צריך למצוא את החור הראשון. שמעת מה אמר מוחמד דף? הוא אומר, הם משתוקקים למות ואתם משתוקקים לחיים. אמרתי, סבבה, שפכו אותם אלינו, אנחנו ניתן להם את ההשתוקקות. לא אפשר להרוג אותם שם, לא צריכים. לא, אבל יש הבדל אחד בינינו לבינם. שאין להם בעיה למות. ולא אין להם בעיה. יש להם בעיה. הכבוד שלהם הוא אלה יותר... שמסגירים את עצמם, אלה שגייסו אותם בכוח, אלה שמתאבדים עלינו ועובדים עד הרגע האחרון, זה אנשים שלא אכפת להם למות. הם באמת ובתמים, מאמינים שהבתולות מחכות למטה. שמעתי את הפרק של עזדין אל-קסאם באל-ג'זירה, הוא שאל אותו, אומר לו, היהודים רוצים שאתם תתפרזו מהנשק שלכם. הוא אמר לו, תשמע ליהודים, הוא אומר ליהודים שני אפשרויות. או שהם תיקחו את עזה ויעשו אותו בית קברות ל1,800,000 תושבים, או שהם יעזבו את כל פלסטין הכבושה. זה שני האפשרויות, שאפשרות שלישית לא קיימת. אני אומר, בינינו... בוא תשמע, אתה רוצה לראות איך אתה גומר את זה? אתה רוצה לשמוע איך אתה גומר את זה? אתה יודע שאצלם, אם מישהו יתפוצץ שהיד כאילו, אז הוא מקבל 70 גמלים למעלה. אבל יש דבר אחד שמונע ממנו. אם לוקחים את הגופה שלו ועוטפים אותה באור של חזיר, אז הוא לא מקבל. לא צריך אפילו לשרוף אותה, הוא לא יקבל. אצלם חייבים גבורה. אז מה שצריך לעשות, לקנות חזירים מאירופה, וכל שהיד לשים אותו בתוך זה, אני מבטיח לך את זה ייפסק. ואם אני שורף אותו? גם הלך. לא, למה תשרוף אותו? שים אותו בתוך החזיר. אם שרפת אותו, אין לו, הוא לא עולה. הוא חייב גבורה. המוסלמי חייב גבורה. אני אומר לך, זה הפתרון. ואז תראה... זה נכון שהרבי אמר להשמיד אותם? הרבי אמר... הנה, אומר שימשון אמר. הרבי אומר שאם אתה באמצע ניתוח, לא מפסיקים באמצע. להתחיל את הניתוח, יש שאלה אם לעשות או לא. אבל כשאתה באמצע הניתוח, לא עוצרים. ולא רק זה, הרבי אמר לכבוש את דמשק ליום אחד. אז, במלחמה הרבי אמר גם על קהיר הוא אמר את זה. לכבוש את דמשק? ביום כיפור גם על קהיר הוא אמר את זה. לכבוש את דמשק לא מדבר את להראות להם הרעיון. שאנחנו יכולים, ואנחנו לא מעוניינים. במלחמה, שי. מה זה? ביום כיפור, הרבי אמר לכבוש את דמשק, וגם את קהיר הרבי אמר. הלאה, אני זוכר הייתי פה ילד בן 9-10 ביום כיפור. הוא מכר את גוש קטיף. פעם פה ג'יפים, לראות את המקלטים. לראות זה טוב, תמ"א 30. צריך להילחם איתם לא איך שאנחנו חושבים, איך שהם חושבים, צריך להילחם איתם. אצלם, אתה לא מגיע לגן עדן אם אתה היית בתוך חזיר, נספק להם חזיר, תראה, אבל המלחמה עדיין לא נגמרה ולא תיגמר. נשלח להם את כל המתים שלהם בחבילות בתוך חזיר. אני אומר לך, אף אחד מהם לא ילך לזה. הם יוציאו את החזיר ואז יהיה להם כוח. רגע שהיה, תהיה. ברגע שהוא תוך חזיר גמרנו, אפילו רוצים לקבור אותו יחד איתו. צריך לחשוב איך שהם חושבים, לא איך שאנחנו חושבים. ובטח לא איך שחושבים בתל אביב פה. בכלל, סתם הם מדברים, אז יש יותר שמאלנים שלא התגייסו מאשר חרדים שלו. זה נכון. אז הפתרון הוא מאוד פשוט לגייס את כולם, לחייל אותם ולשלוח אותם לעזה שילחמו. סיפרתי לכם... שמאלנים הביאו להם אוכל. הביאו להם אוכל. מה סיפור? כשהיינו בצבא, אני חושב שסיפרתי לכם את הסיפור הזה. היה חייל שלנו שירו בו מ2 מטר בפנים. אמרת. והיה לנו שמאלן אחד שם בגדוד, שהוא, מה אתם עושים לערבים? מה אתם עושים לערבים? איזה יפיוף. טוב, בסדר. עד שהוא חטף אבן. אחרי שהוא חטף אבן, אי אפשר היה לעצור אותו. אנחנו כבר היינו אומרים לו, תירגע, אי אפשר היה לעצור אותו. תשמע לי, כל השמאלנים האלה, כל השופטים וכל
כל האלה שבפרקליטות, בטובל נציון. שבוע לג'נין, שבוע. עומד יהיה גם פה, עומד יהיה הכל פה. משתנה. שבוע אחד בג'נין. עומד יהיה פה. הגיע ואם לפה. כבר מדברים על ג'נין, אתם יודעים, אני שנים, כמעט 30 שנה הייתי קצין במשטרה, והייתי עושה ביקורת על המשטרה. שלחו אותי לג'נין לבד, עם אוטו משטרה נכנסתי לג'נין, לבד בימים ההם. סגן מפקד התחנה הערבי, מה הוא אומר לי? אתם היהודים לא יודעים למשול, ככה לא משלים על ערבים, הם מבינים רק שפה אחת, כוח. פלסטיני, זה מה שהוא אמר לי. וסבא שלי זכרו זה לברכה מה שהוא אמר לי. הערבים יודעים רק כוח. אובמה האבא לזה רצה מזרח תיכון, שכל הערבים יהיו דמוקרטים. מה הוא יותר קיבל? טוב לא הוא להגיד קיבל- את השם שלו, כי הוא הוא... קיבל שכל האסלאמים שולטים היום בלוב ובטוניסיה, מי שולט? האסלאם הקיצוני. תגיד הפרזידנט, ולא את השם שלו, כי זה נותן לו כוח, שיהודי אומר את השם שלו. הוא מוסלמי גמור, והוא הרבי. נגד ישראל רק בגלל שאין לו ברירה, כי אמריקה היא לא כולה נגד ישראל, הוא בא בעד ישראל, אז הוא עושה את זה ככה. בהפסקת אש הראשונה הוא אמר לנתניהו, אני רוצה הפסקת אש בלי שום תנאים ואני לא רוצה לשמוע שום הצעות. תן לו פקודה, ונתניהו הזה מה יכול לעשות? תן לו פקודה. מורסי אמר לו, תשמע, זה שלי שם? אני מגן פה. מי זה? ראיתי בטלוויזיה המצרית, פרשן שלהם, איזה קללות על ארדואן, איזה קללות על איך קוראים לו. עם הנעליים שלך? לא עם נעליים. אתה מבין וכמה, ערבית? לא, יש תרגום. בעברית? מישהו תרגם את זה, זה לא שהמצרים שמו תרגום. שמעת את הפצצה? תשמע, שמעת? איפה זה היה? השדרנית כבר אומרת לו, בוא אני אתן לך כוס מים, רק תירגע, איזה קללות. הוא אומר להם, אלה כמו עכברים במחילות, עשו מחילות. שמעת אבל משהו חדש? היום אמרו ששמו חמאסניק בזה, 3 שבועות הוא מחכה, נתנו לו תמרים ומים, אומרים לו תחכה חכה כבר נמאס לו, יצא, הסגיר את עצמו לישראלים. טוב, אז הוא אומר שעכשיו מתברר שהחמאסניקים עצמם הם מתקוממים נגד המפקדים שלהם, למה הם יושבים בבורות והם הולכים להירד בשבילם. אז אם כל כך 72 גוליות זה דבר טוב, למה אני לא הולך ל-72 מטולות? מה צריך לשתות זקנה? יש להם 72, מה הבעיה? זה ההבדל בין נסראללה להנייה. בואו אני אספר לכם סיפור נסראללה גם שולח את הילדים שלו לקרב. אתה יודע למה ערפאת מת? איך קראו לזה עם הכיסא גלגלים? יאסין. הוא לא הסתדר עם 72 מטולות, קרא לו למעלה. טוב, לענייננו, נספר לכם נס שקרה פה, נס מופלא. ירו טיל לכיוון בנייני זה שלא היה באוטו שלי. נפל פה איפה שהוא. ירו טיל לכיוון בנייני עזריאלי. עכשיו, מה זה? אבל, זה היה ירות, מה זה היה? תשמע, שמע את הסיפור. זה היה שנפל פה, למה איזה טיל גם משקל. הוא מדבר. בואו נספר ניסים של הקדוש ברוך הוא. פה זה בטוח. אני יודע שנייה, בוא תשמע נס. תקשיב. פה זה בהתוועדות. כולם שמעו את הסיפור הזה? לא תקשיב, הרבה שלא שמעו. אז ירו טיל לכיוון עזריאלי. הקיצור ירו 2 כיפות ברזל. כלום, פספסו. פספסו, לא פגע תקשיב, בטיל. זה אמיתי. והטיל, המחשב אומר, נופל על עזריאלי. המחשב אומר, בול. 200 מטר. נופל, לא, עליו. על עזריאלי 4 קטע, תקשיב, זה אמיתי. אומר נופל עליו, על עזריאלי. ירו עוד 2, כלום, פספס. ירו עוד 2, פספס. אמרו זהו, עכשיו כבר הכיפת ברזל לא יכולה לעשות שום דבר. וכשהוא התחיל לרדת לכיוון עזריאלי, פתאום באה רוח מזרחית, שזה נדיר מאוד פה בישראל, רוח מזרחית, בטח ליד הים, הרוח היא מערבית ולא מזרחית, אמת. וסחבה את הטיל לתוך הים נפל בים. נכון? אמת. אז אומרים, חזר בתשובה. אומרים האלה של הכיפת ברזל, יש אלוקים. זה היה לו רבנדיק, בפלייר הזה ראיתי, נכון, שבוע.
ככה רואים את הניסים של הקדוש ברוך הוא, אחרת לא באמצעים כאלה, לא מאמינים בקדוש ברוך הוא. איפה עכשיו? איפה זה 15 שניות? פה נו מה. אללהו אכבר. טוב. אז היות ובכוח חוכמתו, שכלו וידיעתו, חוכמה בינה ודעת, שלא היה אצלו הדבר הזה נחמד, נעים וטוב ויפה להשיג ולהידבק בו, אז בסטרא אחרא או בנפש הבהמית שצריכה לאכול, אז זה אוכל. וזה שאר העניינים שהבהמה צריכה. אבל בצד של הקדושה זה ללמוד איזו חוכמה, להתקרב לשם. אז מה כתוב על זה? טעמו וראו כי טוב השם. זאת אומרת, מי שלא טעם את התורה, אתה הולך למישהו מתל אביב שם, אז מה זה אצלו דתי? מה זה אצלו דתי? פנאטי. זה פנאטים. לא עשה צבא, עושק, כן, עוזר. אסור לו זה. אסור לו לנשום. חי על חשבון המדינה. אסור לו לנשום. בשבת אסור לו זה, אסור לו זה, אסור לו זה, אסור לו זה, מסכן, אסור לו מסכן. זה. אז אתה אומר לי להיות ככה? מה, אני עכשיו זה? יש לי לב טוב. פעם אחד שאל את החבר שלי, גורניק, רב מגור, הוא אומר לו, מה אתה לובש כאלה בגדים שחורים, ארוכים, עם גרביים כאלה שמחזיקים לך את המכנסיים, וכיפה וכובע ומעיל כזה שחור? הוא אומר לו, תראה, כשאתה עובר בשטראוס, היה שם קולנוע עדן, בירושלים. אז אם יש לך כיפה כזאת, אז אתה עושה ככה, נכנס לסרט. אבל אני גם רוצה להיכנס לסרט, יש לי אותו יצר רק כמו שלך. אני גם רוצה להיכנס לסרט. עד שאני אוריד את הכובע, את הכיפה, את הבגד, את הגרביים, יותר טוב פעם לוותר על הסרט. זאת אומרת שאדם צריך חוץ אדם צריך לשים לו סייגים. הלבוש הזה זה סייגים. כי כשאדם עם כיפה כזאת נכנס לסרט, עושה ככה, מוריד כיפה של פקק של טמפו, מוריד את הכיפה, נכנס, זה עבירה, אבל זה לא חילול השם. אבל אם אני אכנס לא יודע מה יש פה בתל אביב, לא הייתי אף פעם, אבל מה יש שם? אם אני אכנס, מה זה חילול השם לא עלינו, חילול השם זה חייב מיטה. לאיפה? מקומות שהם לא כל כך טובים. לא, בשביל זה התורה כתבה לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר נכון, אבל מדברים עכשיו מעבר לזה, כי זה אפשר לעשות גם בסתם רחוב. אם יש מקום לא כשר, אסור לי אפילו להיכנס ולקנות פחית בירה שהיא כן כשרה עם ההשגחה הכי טובה באותו. נכון, כי בעצם חושבים שאתה נתת פה הסכמה למקום. בשביל שתבינו את זה, אני אספר לכם מילתא דבדיחותא, אבל זה אמיתי.